צרכנות עכשיו, לאחרונה התקבלו תלונות רבות על המחירים הגבוהים במכונות האוטומטיות בבתי החולים. החולים ובני משפחותיהם טוענים שהם קהל שבוי, ושיש לאסור על המשווקים לגלגל את העמלה שהם משלמים על הצבת המכונות בבתי החולים אל הצרכנים. הכתבה של סיוון חילאי. מאושפזים בבתי חולים ומשפחותיהם מבלים שעות על גבי שעות בין הקירות הלבנים של המוסד הרפואי. בשעות ההמתנה הרבות הם ירצו ודאי להתרענן או לאכול דבר מה. אחת האפשרויות הזמינות בבתי החולים הן המכונות האוטומטיות. המחירים המופרזים במכונות השתייה והחטיפים אולי יגרמו לאותם אנשים לחשוב פעמיים לפני שילחצו על הכפתורים. בבדיקה שערכנו במגוון בתי חולים עולה כי מחיר חטיף או משקה במכונות אוטומטיות יכול להיות כפול ואף משולש במחירו בשוק. בעוד שחטיף השוקולד קליק עולה 6 שקלים בממוצע, בבית החולים רמב״ם ממוצע ב-12 שקלים. בקבוק קולה עולה 6 שקלים מחוץ לבית החולים, ובבית החולים נהריה וסורוקה מוצע ב-9 שקלים. חטיפי השוקולד טעמי, פסק זמן, קינדר בואנו עולים 5 שקלים בממוצע, ובמכונות בבית החולים איכילוב מחירם הוא לא פחות מ-9 שקלים. והדוגמאות עוד רבות. קריטריון בולט בזכייה במכרז על הזכות להפעיל מכונות בבתי החולים הוא העמלה שמשולמת לבית החולים עצמו, שגובהה כ-30-40% מהמחזור השנתי. אותה עמלה מגלגל הספק ישירות לצרכן. הנהלות בתי החולים וספקי המכונות מנצלים את השוהים בבית החולים שהופכים ללקוחות שבועיים. אתה עובד פה? כן, אבל לא שולט במחיר. זה נראה מופרז. ישראל, תל אביב. אבל איך טוב? כן. המחירים של המכונות זה יותר יקרים מהקיוסקים? כאילו, מה? נראה שזה פחות אותו דבר ומופקע בכולם. כן, זה ממש יקר. כן. עכשיו תרגיש יותר פרייט, למה פורשו 5 שקלים, ואם הדובר כרטיס אשראי זה 5 שקלים. בשבוע שעבר, חבר הכנסת איציק שמולי מהמחנה הציוני קרא לדיון בנושא, על מנת להקל על אותם חולים ובני משפחותיהם. הדרישה שלנו היא מאוד מאוד ברורה, להטיל פיקוח פה על המחיר. אי אפשר לתת לזכיינים להשתולל, לפחות על חלק ניכר מהמוצרים צריך להיות פיקוח בצורה כזאת שהזכיין שיצא את המחירים הנמוכים ביותר הוא שיקבל את המכרז ולא מי שיצא את המחיר הגבוה ביותר ויגלגל את העלות המטורפת הזאת על החולים ועל בני המשפחה שלהם. לנו נותר לקוות שהמילים וההבטחות יהפכו למעשים. ממשרד הבריאות מסרו לנו בתגובה, משרד הבריאות ביצע מהלך מרכזי בכל הנוגע למוצרי מזון בקפיטריות בבתי חולים על מנת להפחית מחירים לטובת האזרח. משרד הבריאות בוחן את האפשרות להחלת מדיניות מחירים גם במכונות הממכר בבתי החולים. נקווה שזה יקרה בקרוב.